כל פעם שפגשתי מישהו היה לפחות מישהי או מישהו אחד שחוו התעללות מינית והתעללות פיזית. כמעט, כאילו חצי מהן, ולא פגשתי את כל הבנות שנמצאות שם. ישבתי עם אחת מהן בערב ואמרתי לה, איך התייחסו אלייך? כאילו, תספרי לי מה עברת עד עכשיו. והיא התחילה לי לבכות, והתחלתי לבכות איתה גם. זהו, אנחנו בוכות ביחד, ואז היא התחילה לספר לי. הוא אמר לה ביום האחרון היא הייתה צריכה לעבור למקום אחר, מהדירה שהשומר שלה היה איתה, היא הייתה היא ועוד שומר, והוא אמר לה, אנחנו עוברים עכשיו למקום אחר. לכי תתארגני, לכי תשטפי את עצמך בכיור. היא הלכה, היא נכנסה, שטפה את הבית צ'כי, ואז הוא נכנס אליה למקלחת, לשירותים, וכיוון אקדח לראש שלה ישר, והתחיל לנשק אותה, והיא התחילה לבכות, והיא אמרה לי, את מכירה את זה שאת בוכה והפה שלך כאילו ככה הייתי, והוא לא הפסיק לנשק אותי בכל זאת. והוא הוריד לה את כל הבגדים, ונגע בה בכל הגוף. והוא ביקש ממנה גם לגעת באיבר שלו, בכל מיני דרכים, והוא נגע גם באיבר שלה. והיא אמרה לי שהיא פשוט לא הפסיקה לבכות, והוא פשוט לא הפסיק לעשות את מה שהוא עושה. והוא נהנה מזה. וכל החצי שעה הזאת, הנשק בראש שלה. אין לה ברירה אחרת. שאלתי אותה כאילו, ועשית את זה? היא מספרת לי את הסיפור, ואני שואלת אותה כאילו, מה, תגידי, עשית משהו בקש? היא אומרת לי כאילו, מה זאת אומרת? כאילו, ברור. לא הייתה לי את האופציה שלו. כי הנשק, הוא לרגע לא עזב את הנשק מהראש שלה. ואז הוא אמר לה, תתלבשי, ויצא מהשירותים.